צהריים טובים לכולם. תודה שהזמנתם אותי להיות איתכם הבוקר. מכיוון שיש לי 10 דקות, אז אני רוצה שתזכרו 4 דברים. אני רוצה שתזכרו בסוף השיחה שלי איתכם, תזכרו את מודליאני, תזכרו את המספר 13 מיליארד, את המספר 40 מיליארד, ואת המספר 1. אנחנו נמצאים בתקופה שהטכנולוגיה משנה בעצם את כל העולם. אם אתם חושבים על מה שקרה בעולם הריטייל ב5-7 שנים האחרונות, אז בעצם אנחנו רואים את חורבנה של השיטה הישנה, שהתאפיינה בעיקר, אם תחשבו על זה בסופו של דבר, ואנחנו תכף נדבר על מייסיס ועל ג'ייסי פני ועל השחקנים האחרים שנמצאים בחדשות פעמים רבות בזמן האחרון. מה שקרה בעצם הוא שהאי-קומרס והמחשוב, האינטרנט, יצרו שקיפות מחירים שלא הייתה מעולם בעולם. כיום, אם אתה נכנס לחנות ואתה רוצה לקנות טלוויזיה, אתה פותח את האייפון שלך ותוך 3 דקות אתה יודע מה המחיר ב-200 מקומות אחרים, וכמובן אתה יכול לקבל או אתה יכול להזמין אליך את אותו מכשיר במחיר הטוב ביותר שיגיע לך הביתה ביום או יומיים וכך הלאה. כתוצאה מזה, אם תחשבו על זה, בעצם נשחק המודל העסקי של הרבה מאוד מהריטיילרס והקמעונאים, כי אין מרווחים. אגב, המרווחים נשחקו לא רק בריטייל, המרווחים נשחקו גם בתחום התעופה, בתחום המלונאות, בהרבה מאוד תחומים נוספים. המתווכים נמחקו החוצה מהמשחק, והמסחר הפך להיות ישיר בין הקונה לבין המוכר. מה שכמובן מביא אותנו לשאלה הגדולה, אז במה אנחנו צריכים להשקיע? ברור לחלוטין שכל מה שהם commodity items, ערכם הולך ונשחק. אז במה להשקיע? הצעה שלי היא בתמונות של מודליאני. למה? כי הוא נדיר כלכלית. ערכה של תמונה של מודליאני שנמכרה לפני מספר חודשים בסאטביז, היה 170 מיליון, במחיר הזה היא נמכרה. לפני 8 שנים היא נמכרה ב-40. אז תעשו את החשבון. אותו דבר גם קורה בנדלן. הבאתי את הדוגמה של מודליאני על מנת להמחיש נדירות כלכלית באסט קלאס מסוים, אבל דבר דומה בדיוק קורה בנדלן. הנדלן מתחלק היום לשתי קבוצות עיקריות. כל הנדלן שהוא בעצם קומודיטי, שאגב אין בו שום דבר רע, אבל הוא קומודיטי. יש רבים כמוהו ואין בו שום דבר ייחודי שמייחד אותו. עכשיו, מה מייחד נדלן בדרך כלל? הנדירות הכלכלית שלו. מייחד אותו הצפיפות אוכלוסין מסביבו, הדמוגרפיה, רמת ההכנסה של האוכלוסייה שחיה, וכמה ממנו יש. מספר הבא שאמרתי לכם, שכדאי לכם לזכור אותו, זה 13 ביליון. 13 ביליון זה כמות הנכסים, 13 ביליון שקל, זאת כמות הנכסים שאנחנו מכרנו בקבוצת גזית, החל מ-2010. הנכסים הללו לא היו בהם שום דברים רעים, היה בהם דבר אחד משותף, הם היו commodity assets. הם היו נכסים רגילים בשכונות שהן בסדר, עם צפיפות אוכלוסין ממוצעת של בערך 70 אלף איש ברדיוס של 3 מייל, ככה אנחנו סופרים ברוב מדינות העולם. 13 מיליארד, מה אמרתי? סליחה. תשמעי, ב-E&Y כותבים באפסים למעלה את השלושה. ו-13 מיליארד, זה נכון. ולא היו בהם דברים רעים, אבל הם לא היו נדירים כלכלית. ידעת שבשכונה הזאת, במרחק לא גדול מהנכס הזה, יש עוד אדמה פנויה ואפשר לבנות עוד נכס, והיה להם תזרים נחמד בעוד הנכסים האלה, ברובם היה גם סופרמרקט, אבל אנחנו החלטנו למכור אותם. והמספר הבא שאני מדבר עליו הוא 40 מיליארד. זה סך הנכסים שרכשנו משנת 2010. ואיזה נכסים רכשנו? רכשנו את הרווארד סקוויר בכניסה להרווארד בקיימברידג' ובוסטון. רכשנו נכס במרכז טורונטו. רכשנו נכס על השדרה המרכזית בסן פאולו. ורכשנו בצ'לסי, במנהטן, את הבניין של ברניס. כי אלו נכסים נדירים שאין להם תחליף, אי אפשר לבנות עוד מהם, והדמוגרפיות
של Equity One, החברה שמכרנו בארצות הברית, ערב מכירתה עלו במשך 7 השנים הללו מ-70 אלף איש בשלושה מייל רדיוס ל-220 אלף איש בשלושה מייל רדיוס. זו הייתה המשמעות של מכירת 13 מיליארד שקל נכסים בינוניים ורכישת 40 מיליארד שח נכסים באיכות מקסימלית בערים המרכזיות ובמרכזים אורבניים צפופי אוכלוסין. עשינו את כל זה כשעוד בעצם זה לא היה הדבר האקטואלי לעשות. אנשים מסתכלים הרבה מאוד על הקש שלו בנכסים. עכשיו, יש משפט שבאנגלית אומרים שזה famous last words, שבסוף כל הקש שלו זה מאותו דבר, אבל זה לא נכון, הם לא. יש קש פלוז שנגמרים, זה יפה, קיבלתי יש עבודה שיש לי 5 דקות לסיים. ויש קש פלוז שהולכים וגדלים, אז הקש פלוז בנקודת זמן מסוימת לא אומר הרבה. צריך להסתכל גם מה הסוסטיינביליטי שלו, וגם מה האפשרות שלו לצמוח לאורך תקופת הזמן. ועכשיו נמשיך ברצף של ההתפתחות הטכנולוגית בארצות הברית, ונגיע לחברה שקוראים לה אמזון, שוודאי שמעתם עליה. אמזון בעצם שינתה כמעט כל דבר בתחום הריטל בארצות הברית. היא הפכה להיות שחקן ענק בתחום הספרים, בעצם היא הרסה את חברות כמו ברנס אנד נובלס, בוקס אנד מיליונס ואחרים, הפכה להיות משווק הספרים מספר אחד, הפכה להיות משווק את האלקטרוניקה, מוצרי אלקטרוניקה, טלוויזיה ואחרים, מספר אחד. אני יודע שאני מזמין אצלהם את כל מוצרי הנייר ואת כל מוצרי המים והסודה הביתה. פעם בחודש מגיעה המשאית ושופכת לנו הביתה את כל המוצרים הללו. יש דבר אחד שאליו הם לא הצליחו להיכנס, וזה נושא הסופרמרקטים. וזה לא מפליא שדווקא בתחום הסופרמרקטים הם החליטו ללכת באסטרטגיה שונה. הם החליטו ללכת ולקנות את רשת הול פודס. עכשיו, הול פודס זה לא סתם עוד רשת סופרמרקטים בארצות הברית. היא לא כל כך גדולה, יש לה 450 סניפים. אגב, סך כל מחירות הסופרמרקטים בארצות הברית עם כ-750 ביליון דולר, והול פודס היא בערך 1.5% מסך המחירות. אבל הדמוגרפיה שבה היא נמצאת היא הדמוגרפיה הטובה ביותר בארצות הברית מכל הסופרמרקטים. מאוד דומה לדמוגרפיות שאנחנו השתובבנו בהן, שאנחנו שאפנו להגיע אליהן. כי מה שהבינו באמזון, להערכתי, הוא שהבעיה האמיתית בכל נושא האי-קומרס היא בעיית המייל האחרון. וזה המספר האחרון שביקשתי מכם לזכור, וזה אחד. המייל האחרון בנושא השיווק, בנושא הריטייל, הוא המייל הכי יקר. עולה יותר להביא חבילה משדה התעופה במיאמי אליי הביתה, מאשר מסין למיאמי. זה המייל הכי יקר. ולכן הם הבינו שכדאי להם להיות במייל הזה, ולכן הם הבינו שכדאי להם לקנות חברה כמו הול פודס. כי במקרה הכי גרוע תהיה להם חברת סופרמרקטים טובה שהם יצליחו להמשיך ולגדל אותה. להערכתי הם גם השתמשו בסניפים הפיזיים, בבריקס, בלבנים, בתור מקום שממנו הם ישווקו גם מוצרים אחרים שלהם כמו אמזון פריים וכך הלאה. הרבה יותר זול להם יהיה לשכנע את מיסי סמית לבוא לסופרמרקט שלה ואולי יתנו לה אספרסו, אולי יתנו לה איזשהו שירות אחר תמורת זה, מאשר להביא את החבילה של אמזון למיסי סמית הביתה. ועכשיו תנחשו מי הוא הלנדלורד הכי גדול של הול פודס. אז אני אפתור לכם את החידה הזאת, זאת קבוצת גזית. לנו יש 28 סניפים של הול פודס, שהם בבעלותנו, מתוך 450 סניפים בארצות הברית ובקנדה, 25 בארצות הברית, 3 בקנדה. לסיכום הנאום הקצר שלי, כי יש לי עוד 1:50, הכללים הבסיסיים של מיקום, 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 עדיין נשארו נכונים. צריך להבין את המיקום. צריך לדעת איך לבחור אותו. צריך להבין את הדמוגרפיה. וזה די נחמד שחברה כמו אמזון עושה לך ולידציה לדברים שאתה חשבת ו...
עבדת בהם הרבה זמן, כי בסוף, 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 דברים טובים באמת קורים לנדלן טוב. תודה רבה.